פרק זין. ויהי ביום כלות משה להקים את המשכן, וימשח אותו, ויקדש אותו ואת כל כליו, ואת המזבח ואת כל כליו, וימשחם ויקדש אותם. ויקריבו נשיאי ישראל ראשי בית אבותם, הם נשיאי המטות, הם העומדים על הפקודים. ויביאו את קורבנם לפני אדוני, שש עגלות צב ושנים עשר בקר, עגלה על שני הנשיאים ושור לאחד, ויקריבו אותם לפני המשכן. ויאמר אדוני אל משה לאמור, קח מאיתם והיו לעבוד את עבודת אוהל מועד, ונתת אותם אל הלוויים איש כפי עבודתו. ויקח משה את העגלות ואת הבקר, וייתן אותם אל הלוויים. את שתי העגלות ואת ארבעת הבקר נתן לבני גרשון כפי עבודתם, ואת ארבע העגלות ואת שמונת הבקר נתן לבני מררי כפי עבודתם ביד איתמר בן אהרון הכהן. ולבני קהת לא נתן, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. ויקריבו הנשיאים את חנוכת המזבח ביום המשך אותו, ויקריבו הנשיאים את קורבנם לפני המזבח. ויאמר אדוני אל משה, נשיא אחד ליום, נשיא אחד ליום, יקריבו את קורבנם לחנוכת המזבח. ויהי המקריב ביום הראשון את קורבנו, נחשון בן עמי נדב למטה יהודה. וקורבנו כערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה כתורת. פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולם. שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן נחשון בן עמי נדב. ביום השני הקריב נתנאל בן צוער נשיא יששכר. הקריב את קורבנו כערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן נתנאל בן צוער. ביום השלישי נשיא לבני זבולון אליאב בן חילון, קורבנו כערת כסף אחת 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אליאב בן חילון. ביום הרביעי נשיא לבני ראובן אליצור בן שדאור, קורבנו כערת כסף אחת 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אליצור בן שדאור. ביום החמישי נשיא לבני שמעון שלומיאל בן צורי שדאי, קורבנו כערת כסף אחת 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5,
זה קורבן של עמיאל בן צורי שדי. ביום השישי נשיא לבני גד, אליסף בן דעואל, קורבנו כערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אליסף בן דעואל. ביום השביעי נשיא לבני אפרים אלי שמע בן עמיהוד, קורבנו כערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אלי שמע בן עמיהוד. ביום השמיני נשיא לבני מנשה, גמליאל בן פדה צור, קורבנו כערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולם, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן גמליאל בן פדה צור. ביום התשעי נשיא לבני בנימין אבידן בן גדעוני, קורבנו כערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אבידן בן גדעוני. ביום העשירי נשיא לבני דן, אחי עזר בן עמי שדאי, קורבנו כערת כסף אחד, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אחי עזר בן עמי שדאי. ביום 12 יום נשיא לבני אשר פגעיאל בן עוכרן, קורבנו כערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן פגעיאל בן עוכרן. ביום 12 יום נשיא לבני נפתלי אחירה בן ענן, קורבנו כערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף אחת
עשרה זהב, מלאה כתורת. פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולם, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים, בקר שניים, אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, זה קורבן מחירה בן עינן. זאת חנוכת המזבח ביום הימשך אותו, מאת נשיאי ישראל, כערות כסף 12, מזרקי כסף 12, כפות זהב 12, 30 ו-100 הקערה האחת כסף, ו-70 המזרק האחד, כל כסף הכלים 2,400 בשקל הקודש. כפות זהב 12 מלאות כתורת, 10 הקף בשקל הקודש, כל זהב הכפות 20 ו-100. כל הבקר לעולה 12 פרים, אלים 12, כבשים בני שנה 12 ומנחתם, ושעירי עזים 12 לחטאת. וכל בקר זבח השלמים 24 פרים, אלים 60, עתודים 60, כבשים בני שנה 60, זאת חנוכת המזבח אחרי המשך אותו. ובבוא משה אל אוהל מועד לדבר איתו, וישמע את הקול מדבר אליו מעל הכפורת אשר על ארון העדות, מבין שני הקירובים, וידבר אליו.